שבן אדם כשמתבונן מה שקורה בעולם, או בחיי יום יום שלו, אז הוא יתבונן האדם. כמה גדולים חסדי הבורא ברוך הוא, כמה הקדוש ברוך הוא עושה לנו, איתנו חסד, שכזה קטן שבקטנים כמו אדם, שבן אדם ג'וק מה שנקרא לגבי הקדוש ברוך הוא, קטן שבקטנים, יכול לגרום נחת רוח לגדול שבגדולים, כמו שכתוב, ולגלתו אין חקר. אז בן אדם שצריך, מתמודד בזה, צריך האדם להיות תמיד בהתלהבות, לעשות את העבודה בלב ונפש חפצה. הרבי כותב, לוקח את המכתב הזה, לוקח את הרעיון הזה ממכתב שכותב הרבי הקודם, אחד החסידים, שהיה אדם, שהיה עוזר לאנשים אחרים. אז הרבי כותב לו, השם יתברך שולח נשמה לעולם הזה, כדי לעשות ליהודי טובה, בגשמיות וברוחניות. אנחנו למדנו את הקטע הזה כבר כמה פעמים בשם הבעל שם טוב, שהקדוש ברוך הוא שולח בן אדם שחיה 70-80 שנה בעולם הזה, כדי לעשות טובה ליהודי פעם אחת. אז אין לשער את גודל השמחה של מי שהקדוש ברוך הוא שולח, זאת אומרת, הוא גם שלח, הוא שלח לנו להגשים משימה, את גודל השמחה של המשלח ברוך הוא, של הקדוש ברוך הוא, וכאשר אדם מתבונן כמה גדולים חסדי בורא ברוך הוא, שהוא קטן שבקטנים, בריאה שפלה קטנה, כמו האדם, יכול לגרום נחת רוח גדול שבגדולים, שבכל הגדולים, כמו שכתוב, שלגבי הקדוש ברוך הוא, לגדולתו אין חקר. ואז בן אדם שהוא מבין את הרעיון, מה הזכות שלו, אז הוא תמיד יהיה, יחפש לעשות את זה, ושזה יהיה בסופו, זאת אומרת, לעזור ליהודי, לעשות טובה ליהודי, לקיים את השליחות של בן אדם בעולם הזה, זה דבר שבן אדם צריך לשמוח עם זה, להתאמץ על זה, ושלווה שנצליח לעשות את מה שהקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעשות. בספר המצוות, לומדים היום את... שומעים מה הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעשות. רק... כן, אם הקדוש ברוך הוא מביא אותך למצב, אתה פוגש יהודי, אתה רואה יהודי, אתה רואה שמישהו פוגש אליך, אתה יכול לעזור לו, אז אתה לא יכול לסובב עין, לסובב רגל, כאילו לא ראית אותו, להתעלם. תבין שזה השליחות שלך. יש יהודים שיותר צדיקים, צדיקים גדולים, אז הם יכולים להבחין את זה לבד, ככה הרבי כותב, למדנו פעם את זה. בנאום רגיל, הקדוש ברוך הוא שולח לו אותה. שהוא לא מנצל אותך. הוא לא מנצל אותך, אני לא מעניין אותך, אתה עושה את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. בספר המצוות לומדים את המצווה הצדיק ט', שזה עדיין בנושא טומאה וטהרה, אבל יש את הטומאה שנקראת טומאת נידה. הציווי שנצטווינו להיות שנידה מטמאה. ומצווה זו כוללת תומת נידה וכל דיניה, את כל הפרטים של מצווה דינה, נידה, כמו שכתוב, כמו שזה מופיע בגמרא, ואחרי זה בשולחן ערוך, עם כל הפרטים שיש בזה. בתפילה, אנחנו עדיין, אנחנו בקטורת, והקטורת בחזל זה משהו מיוחד. כשהסברנו שזה רק התחיל לעשות, יש את הקורבן ובתוך הקורבן יש את הקטורת, ואת הקטורת אמרנו שזה היה רק התחיל מבית המקדש, לפני זה אברהם, יצחק, יעקב, אדם הראשון, נוח, כל אלה שהקריבו קורבנות לפני כן, הקריבו קורבן, אבל קטורת לא, כי הקטורת התחילה בזמן שבית המקדש, מהמשכן והלאה. אז בתורה זה כתוב, ויאמר השם אל משה, קח לך סמים. למה כתוב ככה הסמים? הסמים, הכוונה היא לקטורת, לסמנים מסוימים. שזה צריך להיות בעצם 11 סימנים שונים, יכול... כמו שאנחנו נלמד אחרי זה בקטע של תנור רבנן, אבל פה כתוב, בתורה זה כתוב רק שצריך לקחת, קח לך סמים, ועכשיו אתה נותן את רשימה. נטף זה מה שנוטף מהעץ, זה זה שנוטף מהעץ, ואחרי זה מתכחש. שחלת זה שורש של עץ מסוים שהוא נותן ריח טוב. חלבונה,
זה עץ כזה שבעצם הוא לא טוב, הוא מראה, יש לו ריח לא טוב, אז למה שמים אותו בתוך הקטורת? כדי להגיד לך שגם האדם, שהוא בעצם יכול להיות מאדם שלא מתנהג בצורה הנכונה, גם אותו אתה צריך לצרף, לעשות אותו למניין, לצרף אותו ולנסות להעלות אותו קטורת לקדוש ברוך הוא, שיחזור בתשובה וכל וכל הדברים האלה. אנחנו נמד קצת יותר מוכן על הדברים, אבל העניין, רציתי לדבר בעיקר על הנושא של סמים, למה זה, סמים זה תבלינים בדיוק, אז למה זה נקרא בשם סמים, לא תבלינים או כך? אז בזוהר כתוב, דבר מעניין. בזוהר כתוב שאנחנו יודעים שהסמים הרי, הקטורת במגפות שהיו בעם ישראל, שהיה מגפה גדולה, לא יודעים מה לעשות, אמר משה רבנו לארון, קח סמים, לך עם הקטורת, וזה יעצור את המגפה, ותיעצר המגפה. למה? אומר הזוהר, כשמשה רבנו עלה לשמיים לקבל את התורה, אז המלאכים עזרו לו שם, בשמיים. בסופו של בתחילה היה ויכוח, אבל אחרי זה הם עזרו לו. אז גם מלאך המוות גם בא לגלות לו משהו. מה הוא גילה לו? הוא גילה לו מה יכול לעצור את המוות. שזה הקטורת. אבל פה זה, אז זה נרמז בסמים. למה? כי השם של ה, ביהדות השם של המלאך המוות נקרא סמחמם. ואנחנו אומרים רק חצי שם. השם שלו זה סמחמם ואחרי זה אל. כמו שיש מיכאל, כל המלאכים יש להם שמות אל בסוף. אז השם סמחמם ואל זה השם. אני אומר, תיקח את מה שבעצם מביא את המוות ותהפוך אותו לדבר של קדושה, שדבר שאתה יכול הופך לחיים, אתה עוצר את המוות. וזה הסמים. הסמחמם הזה, שזה התחלה של המילה סמים, לרמוז את העניין הזה של, של העוצמה של, של, של הקטורת. גם הקדוש היה למושה. בסדר, זה. המלאך המוות הראה לו איך לעצור. טוב, זה כבר דבר, רמה גבוהה של קדושה, שהמלאך המוות מראה לו איך להציל אנשים. יהיה לכם יום טוב. כל טוב, בשורות טובות, שיהיה לנו יום טוב, הצלחה וביקר. בפרט לאלה שמגינים על עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא יעזור להם, שיצליחו במשימותם ויחזרו בשלום לביתם, ביחד עם השבועים שנמצאים במצר. אמן. כל טוב.